ככה, קצת דברי סיכום. את יום העיון המרתק הזה שנתן לנו להבין מראות מהן והעניק לנו היכל מראות לנו עצמנו. אני רוצה לאסוף עם מילותיה של דנה אמיר, פסיכואנליטיקאית ומשוררת, וכך היא כותבת. השנה החדשה קדה לשנה החולפת. אף אני קדה לדמותי החולפת במראה. הנה אני, אומרת לעצמי, היא משיבה לך קידה. אני מאחלת לכולם מראות מיטיבות ומשיבות קידה, מודה וקדה בעצמי לכל הדוברים על הרצאות מעוררות השראה, לוועדת ההיגוי שעמלה, הגתה ויצרה את יום העיון הזה, למכון מפרשים ולאנשיו, וכמובן לכם, הקהל שהייתם איתנו קשובים, ולקהל שבבית, הרבה הרבה תודה ושבת שלום.